תשמע, זה יש כל כך הרבה שיטות וסוגים של תוספות שיער היום, זה קצת מבלבל. אני כל הזמן מתבלבל, את רואה? אני רואה, אז בואו נגיד שלום לשרית וישרית תוספות שיער, שתעשה לנו סדר בכל האפשרויות ותעזור לנו להבין מה הכי מתאים לכל אחת מאיתנו. שרית, ברוכה השבה, מה העניינים? שלום, בסדר. שלום לשרית, שלום לחברה של שרית. איך קוראים לה? תכירו את שולי, הדוגמנית שלי להיום. אז תעשינו באמת קצת סדר בין כל התוספות והמילואים והיחידות. והפסים והיחידות והפאות. טוב, אז היום אני אתרכז בשלוש שיטות מרכזיות שיש להן כמה שמות, ובגלל זה בעצם מבלבל. אוקיי, אז יש לנו כאן את השיטה של המדבקות, שמוכרת גם בשם קוויקיז או אינביזיבול טייפ וכדומה. יש את השיטה... רגע, איך היא מתלבשת? היא מתלבשת עם שתי מדבקות, אחת למעלה, אחת למטה. אפשר לשים לב גם שהמובמנט שלה, זה מאוד חשוב, הוא למעלה ולמטה. בצדדים קצת יותר קשה לה, זה נוצר קצת פרשר על השיער. כמה זמן היא נשארת על השיער? השיטה הספציפית הזאת היא באזור החודש וחצי מומלץ להגיע לתחזוקה. אוקיי. שיטה שנייה. הבאה בתור זה שיטת הקרטין, שהיא מוכרת גם בתור הלחמה חמה, מיקרו-קפסולה, יש גם ננו שזה אותו דבר רק בקטן יותר. דווקא פה חשוב לראות שהמובמנט הוא כבר לכל הכיוונים, וכמובן שהיא קטנה יותר ועדינה יותר. נכון, למרות שהחיבור הוא כן בולט. לא, כששיער מגיע מלמעלה, אם אתם זוכרים שפעם שעברה שהייתי פה עם קוקו מתוח, לא רואים. זה. והשלישי. ויש לנו כמובן את מה שמאוד מאוד עכשיו חזק, שזה הצמיד שיער, שהוא מוכר גם בתור שיטת הנוצה, צמיד חכם, יש גם דברים דומים עם חיבורים קצת שונים, אבל באותו כיוון של מאוזן לאוזן. אז איך אנחנו יכולים לדעת מה השיטה שהכי מתאימה לנו? טוב, אז קודם כל, הכי חשוב, להגיע לייעוץ. זה דבר ראשון, להגיע לייעוץ, כדי שמעצב השיער יוכל לחוש את השיער, להבחן את מצב הקרקפת, לשאול אותך על ההרגלים שלך, אם את נוהגת לאסוף את השיער או לא. וגם מאוד חשוב ללכת למקום שמתמחה בתוספות שיער, לא כזה שעושה... על הדרך, כן, ברור. אז בוא נשאל משהו בשביל אשתי, שגם מעניין אותה. אז לאשתי יש שיער ארוך ודק, נגיד. אוקיי. אז איזה סוג תוספת מתאימה לה? במקרה הספציפי הזה, הייתי כן הולכת על השיטה של המיקרו-קפסולה, שזו שיטה מאוד שמתאימה לשיער דק, או אולי גם על הפלקס, שזו גם שיטה מאוד עדינה עם חיבורים מאוד קטנים ועדינים. ואם יש לי שיער דליל כזה עד הכתפיים ואני לא רוצה להאריך, אז על מה היית ממליצה? אז מקרה כזה זה נקרא מילוי שיער. במקרה של מילוי, אני לרוב אמליץ על השיטות שלא מתקצרות. כי בעצם היא תמיד רוצה להישאר עם שיער קצר. ובתחזוקות, השיטה הזו למשל היא כל פעם מתקצרת בסנטימטר. אז השיטות שלא מתקצרות, כמו מדבקות, פלקס, פליי, צמיד שיער, אז במקרה הזה הייתי הולכת על מילוי עם השיטות האלה. זה מעניין מאוד, באמת מעניין, ואתה יכול לכל סוג שיער לבחור את הצבע שמתאים לו ואת הצורה שמתאים לו, מטולטל. וגם יש תוספות מהכל, טקסטורה, הכל, יש ממש הכל, יש אפילו טלטלים קטנים, ויזלי, יש הכל. ואיך דואגים שזה לא יהרוס את השיער? אז קודם כל חשוב להתאים את השיטה הנכונה. אם השיטה לא נכונה לסוג השיער, זה בהחלט יכול לתת כובד על השיער, ליצור כל מיני מצבים של תלישות, ואני מבחינתי מאמינה במקרה הזה כמה שפחות יותר טוב, לא כמה שיותר. ראית מה זה? אהבתי. שרית, תודה רבה על כל ההסברים וההמלצות, ונתת פה סגולה לימי שיער טובים יותר. תודה רבה.